don't. Erev tov lechem. אני מקווה. תראו, כל העסק כאן עם התקופה הזאת זה רעיון של עידו, שהוא עשה מחקר על שירותים. על מה? תמוניות של שירות. תמוניות שירות. שירותים, מתל אביב ירושלים, ירושלים תל אביב. הוא הקליט, אני לא יודע כמה, זה היה בשביל הדוקטורט שלו, שהוא עשה את זה. ואז הוא אמר, אוקיי, נראה מה קורה אם אנחנו עושים הופעות. זה היה מאוד מעניין לעבוד עם ההקלטה של הנסיעה מירושלים ותל אביב. עכשיו, אני לא יודע איך זה יהיה בשבילכם. יכול להיות קשה. אבל חזק ואמץ, קדימה אחרינו. Thank you.